טוב, אני מטייל פה עם הכלבה, ויש פה את הספסל הזה שאני תמיד עובר על פניו, ואני תמיד אומר שאני אעצור פה ואני אעשה איזה סרטון, ועד עכשיו לא יצא לי. לא יודע, יש מזג אוויר יפה, נעים, אז אמרתי זו ההזדמנות שלי לעשות את זה. אני אעשה את זה די קצר, כי זה פעם ראשונה שאני עושה משהו כזה, אבל נראה איך זה ילך, אולי אני אעשה עוד, כאילו אני רוצה לעשות עוד. אז מה שחשבתי שאני אדבר עליו היום זה על רילוקיישן. אני כבר חושב על זה כמה ימים. חשבתי שזה נושא חם ובוער לאחרונה. הרבה אנשים מדברים על זה, כל מיני סלבס וחצי סלבס מודיעים על העזיבה שלהם, ועושים לזה ממש סיפור, ואז כל מיני אנשים אחרים מגיבים לזה ממש בדרמטיות, ומעבירים על זה ביקורת, קוראים לזה תבוסתנות, רואים את זה כחולשה, ובגידה אולי אפילו. אז רציתי לתת קצת מהניסיון שלי עם זה. אז לפני עשור, לפני 10 שנים, עזבתי עם בת זוג שלי לברלין. למה ברלין? קודם כל, בזמנו זה היה מקום פופולרי לישראלים לעזוב אליו. למה גברים בומרים חושבים שזה לגיטימי להשתין בשיחים כמה מטרים ממישהו שהם החליפו איתו מבט? בכל מקרה, אז ברלין היה מקום פופולרי לעבור אליו. הרבה ישראלים עברו לשם, לא רק ישראלים, בתכלס. והיו לנו כבר הרבה חברים שעברו לשם לפנינו. אז זה היה נראה לנו הגיוני, זה היה נשמע לנו כמו מקום טוב לעבור אליו גם. כשעברנו לשם לא היינו נשואים, התחתנו בקופנהגן, קצת אחרי שעברנו לברלין, ועם אזרחות אירופאית היה לנו די קל ונוח להישאר שם. ניסינו להצליח שם, אשתי בתחום שלה, ואני בתחום שלי. אשתי הייתה בוגרת ידיים, בוגרת בצלאל, פשוט אז היא בדיוק סיימה את התואר שלה, תואר ראשון, והיה לה המון שנים בניסיון בתחום הצילום, והיא רצתה לקחת את זה לצעד הבא עם צילום אופנה. וברלין היא לא עיר, כאילו חד משמעית לברלין יש אופנה, אבל ברמת תעשיית האופנה היא לא בהכרח נמצאת בברלין. חלקית כן, אבל גם לא בדיוק. לא משנה, מפה לשם היא לאו דווקא הצליחה. היא לא לגמרי מצאת את עצמה בזה. זאת אומרת, היא עשתה כל מיני פרויקטים, אבל לא הצליחה להפוך את זה לעבודה. לא כסחירה, לא כעצמאית. ואני בזמן הזה, כאילו שנינו גם הלכנו, למדנו גרמנית, עשינו את האולפן הגרמני ולמדנו את השפה. אני בזמן הזה הייתי עצמאי, באיזי שלי, והיה לנו בסדר, כאילו. אבל באיזשהו שלב, אחרי לא כזה הרבה זמן, 1.5 שנה בערך,
כבר חזרנו לישראל. ומה שהוביל אותנו לחזור היה כמה דברים. קודם כל, אשתי לא הצליחה לעשות מזה כסף, והיה צריך לעשות החלטה מה הלאה, מבחינת הקריירה שלה. וגם התחלנו לחשוב על, כאילו, על התרבות, על החברה שם, על איך זה מרגיש לנו. והתחלנו להרגיש שזה לא בדיוק מה שאנחנו מחפשים. כשעזבנו את ישראל, אני לא יכול להגיד שהרגשנו מאוד ישראלים. במיוחד לא אני חושב, כאילו, המשפחה שלי עלתה לפה, לישראל, ב-92. אני נולדתי פה, אבל ב-90, אבל אמא שלי באה רק כדי ללדת אותי, ואז היא חזרה לברית המועצות, ושנתיים אחרי זה כל המשפחה עלתה. סיפור לסרטון נפרד. אבל כן, אז אני לא יודע, אני בכלל לא רוסי, אבל גדלתי בשנות ה-90 כשקוראים לי רוסי מסריח. ואז כשהייתי טינג'ר, אז קראו לי פריק מסריח. ולא הרגשתי מאוד ישראלי. לא חשבתי שאני בהכרח מתאים למקום הזה. אז כשעזבנו, לא הייתה לי סלידה מישראל, זה לא ששנאתי את ישראל, זה לא שחשבתי שאני לעולם לא אחזור. אבל גם לא היה לי רגשות מאוד חזקים כלפי ישראל, לא הרגשתי איזה געגוע בהכרח, לא חשבתי שאני ארגיש געגוע לפחות. אבל מאוד מהר, שכבר חיינו בברלין, תקופה, מאוד מהר התחלתי להרגיש יותר ויותר ישראלי. אם זה באינטראקציה שלי עם כל מיני אנשים זרים שהגיעו לברלין ממקומות אחרים בעולם, כולל חבר'ה סורים. התחברתי עם הרבה חבר'ה סורים. ומאוד השפיע עליי למשל שיום אחד הלכנו בבוקר ללימודי גרמנית, והלכתי יחד עם אחד החבר'ה הסורים, בחור בשם אחמד. ואחמד שואל אותי, תגיד, למה בעצם עזבתם? כאילו אנחנו, לא היה לנו ברירה. מה את אוכלת? מה זה? מה את אוכלת? מה זה? היא עוד תקי. היא תקי. לא יודע מה היא אכלה, אבל היא תקי. למה את שוכבת אבל עכשיו בדבר הכי מלוכלך שיש פה? בכוונה גם? היא לא אוהבת את זה שעצרנו. כאילו זה ממש ממש משעמם לה. ממש ממש מפריע לה. בכל מקרה, זה אומר לי שלנו אין ברירה. אותנו דאעש מנסים לרצוח, אסד מנסה לרצוח, ואין לנו ברירה. מה כבר יכולנו לעשות? היה לנו את ההזדמנות להגיע לפה, לבנות חיים טובים יותר, אז עשינו את זה. הנה היא מקיאה. מיידית. עכשיו יש לה איתוש הפוך. היא עכשיו מחייכת, עכשיו היא מבסוטה. מה אני אגיד? מה יכולתי להגיד לו? מה אפשר להגיד לאחמד אחרי שהוא אומר דבר כזה? ניסיתי להסביר לו. שוב, אנחנו מדברים על 2016, כן? לפני 2017, לפני שנה. לפני 10 שנים, סליחה. אמרתי לו, תשמע, לא הכל דבש במדינה שלנו. הוא כאילו מנסה להגיד לי, כן, אבל כאילו יש לכם מדינה. לנו לא באמת. והייתי כזה, כן.
כן, אתה צודק. אבל כן, ניסיתי להסביר לו, תשמע, לא הכל דבש. לא הכל מצליח, לא הכל מסתדר כמו שרצינו. וגם היה לנו הזדמנות, כאילו, יכולנו לעשות את זה, אז עשינו את זה. לא כל אחד יכול, כאילו, לא כל אחד יכול לקום ולעזוב. לא לכל אחד יש אזרחות אירופאית. לא לכל אחד יש את האמצעים. לנו היה. היה את האמצעים, היה את האזרחות, יכולנו פשוט לקום ולעשות את זה, אז עשינו את זה. עברו 10 שנים אין לי מושג מה קורה עם אחמד. הלוואי והייתי יכול למצוא אותו, אני לא זוכר את השם משפחה שלו, האמת. והייתי סקרן סתם לדעת מה קורה עם אחמד. האם אחמד עדיין בברלין? האם הוא במקום אחר באירופה? בעולם? אולי הוא חזר לסוריה? מאז שהשלטון השתנה שם? אני בספק. אני בספק שמישהו מכל האיראנים, סורים, עיראקים, לבנונים, אפגניסטנים, כל אלה הכרתי בברלין. אני בספק שמישהו מהם חזר למדינה שלהם. אבל אנחנו כן. האם כשאנחנו עזבנו חשבנו שזה לתמיד? לא. קיווינו סוג של, אולי, קיווינו שיסתדר לנו. אז אמרנו, אוקיי, אולי נחזור לארץ לבקר, אם זה זה, אז זה, אם עברנו, אז עברנו. בפועל חזרנו אחרי 1.5 שנה, ומאז עבר כבר לא מעט שנים. ואני חושב שאנחנו שלמים עם ההחלטה הזאת. היינו שלמים עם זה שעשינו את זה, שעברנו לברלין, אני עדיין שלם עם זה שעשינו את זה, ואני שלם עם זה שחזרנו לארץ. אז מה שאני מנסה גם להגיד על כל העניין של הרילוקיישן, זה קודם כל, כאילו, הרבה אנשים שמבקרים אנשים אחרים שעושים רילוקיישן, אז הרבה מהביקורת, כאילו, זה גם מן הקיצות כאלה של, בסוף הם יחזרו. אוקיי. קודם כל, המושג רילוקיישן מתייחסים בדרך כלל לעבודה או למשהו זמני, כאילו, באופן כללי, כשאומרים רילוקיישן, לאו דווקא מתכוונים אני עובר למדינה אחרת לנצח. אז, אוקיי. שנית, בסדר, אז הם יחזרו, או שהם לא יחזרו, כאילו, זה לא... בסוף זה החלטה של כל אחד, וזה בסדר לעזוב, וזה בסדר לחזור. האם יש משהו תבוסתני בעזיבה? יכול להיות, אבל גם אני חושב שהרבה אנשים היו רוצים לעזוב והם פשוט לא יכולים, ולפעמים אלו שלא יכולים אבל היו רוצים, הם אלו שהכי רועשים נגד העזיבה. לא אומר שתמיד, אבל הרבה פעמים זה המצב, אז בסוף, כן, יש איזה פרמטר של קנאה, של איזה שהם רגשות לא לגמרי מאובחנים. אני חושב שזה בסדר לעשות רילוקיישן. זמנית, לנצח, בזמן מלחמה, אחרי מלחמה, לפני מלחמה, זה הכל בסדר. כל אחד שיעשה מה שנכון לו. אם היה לי אפשרות לעשות עכשיו רילוקיישן וזה היה מוצדק מבחינה של קריירה או איכות חיים באמת טובה יותר מהאיכות חיים הנוכחית, הייתי עושה את זה. אין לי איזו הזדמנות כזאת כרגע, וחלק מהחוויה שלנו שעברנו היא שלמדנו שזה חסר טעם לעבור בלי תוכנית ברורה ובלי שיודעים בדיוק מה ההשלכות ומה הרווח מזה. אבל אם לא היינו עושים את זה, לא הייתי יודע את זה. זאת אומרת, מאז שעשינו רילוקיישן וחזרנו לישראל, טיילנו המון באירופה, ראינו הרבה מדינות אחרות,
הרבה ערים מדהימות שראינו ואמרנו, וואו, איזה כיף פה. יכול להיות מה זה טוב לגור פה, זה נראה מה זה שווה, אבל עובדה שלא נשארנו, עובדה שלא חזרנו לשם בתור מקום שהחלטנו לעבור אליו מאז. לא היה לנו תוכנית ששווה את זה. האם היו מחשבות? כן, כי זה כאילו, למה לא? למה לא? יש לי בית פה בישראל, יש לי פה בית, יש לי פה רכב, יש לי פה הרבה השקעות שעלו לי כסף וזמן, לי או למשפחה, ויש לי פה משפחה וחברים, ויש לי פה אחריות, ואני פה כי יש לי אחריות מסוימת, אבל גם שוב, כל עניין של הזדמנויות. אז אני אומר, לסיכום, מי שחושב על רילוקיישן, אני ממליץ לעשות את זה עם תוכנית ברורה. ואם עושים את זה בלי תוכנית ברורה, קחו בחשבון שהסיכוי שתחזרו גבוה יותר. ומי שחוזר, זה בסדר. אפשר גם לחזור ולעשות עוד ניסיון אחר כך, ואפשר גם להישאר בארץ, והכל בסדר. הכל ממש בסדר. Take it easy. תהנו מהחיים. בישראל, בחול. כל אחד יש את המקום שלו בעולם הזה. לא הכל מתאים לכולם. לא דיאטה, לא לייפסטייל. גם לאו דווקא מדינה. בטוח שיהיה לי עוד הרבה מה להגיד על הנושא הזה. זה ככה הדברים שישבו לי על הלב. כבר כמה ימים אמרתי אני אשפוך את זה על הספסל. עם הנוף היפה. יאללה, ביי.